תגיד, לאיזה סוג אתה הולך? אני לעמיקה, תשע מתחילים פה לארגן 8 שעות חיכינו כל הלילה 7 שעות תעשי כבר התכונן לפני 6 בבוקר לא חוזרים הביתה 5 מדריכים לא באו לעזרה 4 דקות במשימה מתחילה בחודש השישי תהיה פה חגיגה חייב להספיק להגרלה הגדולה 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 שתי אפשרויות שוק בקרה זורק את הכדור שוק מנצח, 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 מנצח. התבטל החרמון ביזיון, שוק הוא בראשון, איפשהו הגעתי לשוק האחרון, השקענו המון שלא יצא כמו חיים ביזיון, השוק שלהם טוב אולי בדמיון. הגיוס של שבט הרואה נורא בין חיים אפילו לא הייתה אבל הרואה נכנסים מדריכים להשוואה וגם לא להדרכה. הולך להיות פה שוק כמו $1,000,000, הכל יהיה פה באישור של רוני, שחק שמצן יובל בעזר שם תעקו לי! תשע מתחילים פה לארגן 8 שעות חיכינו כל הלילה 7 שעות הסניף כבר התכונן לפני 6 בבוקר לא חוזרים הביתה 5 מדריכים לא באו לעזרה 4 דקות במשימה מתחילה בחודש השישי תהיה פה חגיגה חייב להספיק להגרלה הגדולה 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 שתי אפשרויות שוק בהגדרה זורק את הכדור שוק הוא מנצח, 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 מנצח מנצח, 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 מנצח מנצח, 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 מנצח זה שבוע מכם של שבט עמיקם מרוב ההכנות שלו איבדנו שעות שינה הרחבה רועדת אין אחד שלא מוכן סובב אותה רולט הדי-ג'יי תן, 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 יאללה